פודקאסט מכבי תל אביב, פרק חדש לסיכום הניצחון בדרבי על הפועל תל אביב 4-2, מה שמבטיח כמעט באופן סופי לפחות 10 שנים של ניצחונות צהובים בדרבי או תוצאות טקו. וכדי לציין את האירוע הזה, החלטנו להביא היום אורח לפודקאסט שלנו. אז קודם כל נגיד שלום לאורן קדוש. מה שלומך רז? בסדר גמור, ונציג את האורח שלנו למי שלא ראה את הטיזר בטוויטר. אז בעצם מדובר במחזיק באומצה של ציון 3. מה העניינים? יונתן נמרודי איתנו. איך אתה יונתן? מעולה, כיף. מבסוט. כיף לבוא אחרי רביעייה, שדדנו רביעייה בזכות השיפוט היום. אף פעם לא שמעתי קבוצה ששדדה רביעייה, אבל אנחנו היום שדדנו, אז באנו לחגוג. יפה. ובאנו ללמוד קצת כדורגל, אם אפשר ללמוד קצת כדורגל. אז שוב, נמרודי כמובן עם הפודקאסט ציון 3, המצליח מאוד, שעכשיו ברשת רלוונט, נכון? יפה מאוד. איך אפשר לראות אתכם ברלוונט? אפשר להוריד את האפליקציון. אפליקציה, סבא. ולצפות, ליהנות, או בערוץ 22 ב-YES. יפה מאוד. חשוב. כן. אז אתה עוסק בזה, במה אורן עוסק? לא, זהו, דיברנו קצת לפני הפרק, ואורן תמיד נותן כזו פרשנות אלגנטית על הכדורגל, מערכים וזה, ושאלתי אותו מה, כאילו, רוצה לדעתי, האמת לא, לא היה לי נעים לשאול, אבל כאילו, מה אתה עושה בחיים? אז אמרתי, חוץ, חוץ מלהיות פה ולפרשן ליגה איטלקית וספרדית ופודקאסט מכבי, אז, ועכשיו אני לא מאמין כדורגל, אז יש לי את העסק של המשקפיים, K-Optic. יש חנות משקפיים? איפה? שתי חנויות, בבוגרשו ובאור יהודה. באור יהודה, וואלה. כן. אתה מכיר את האזור של המתחם שם, המתחם המסחרי? ליד יוחנן אוף הקטן שם, ויש את הגדול? אתה לא מכיר את הגדול. ליד יוחנן אוף הקטן, נכון? בטח, ליד יוחנן אוף הקטן, ברור. ליד פיצה רומא, נכון? בכל אור יהודה כזה יש פיצה רומא, פיצה רימיני, פיצה נפולי, שם בטח ליד המשקפיים שלך. שם. יפה מאוד. אחרי שפיצה רימיני באפולה זה אחד המקומות. הנה, בכל עיר יש פיצה רימיני. פיצה רימיני באפולה זה הצגה. יפה מאוד. כן, אבל אין כמו השווארמות של אופק בחדרה. לא, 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 לא. לא? אם אתה רוצה בשרים... אור יהודה, אחי. גם עובד בכפר. גם, יש עוד, יש גם הטורקי, אחי. לא, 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 לא. עובד בכפר, אני יודע. אורן הוא בן בית ועובד בכפר. קודם כל עובד בכפר, ואם אתה רוצה שווארמה טובה גם, אתה יודע, אבדאללה גם, רמה מאוד גבוהה. זה שאורן... אור יהודה זה... אבדאללה ג'אבר. אורן מגיע לעובד בכפר, מי שלא היה איתו זה חוויה. אנשים עומדים בתור, אתה יודע, גשם, זה לא משנה, חום אימים, עומדים בתור, מחכים בחוץ, אורן מגיע. הוא בכלל, כאילו, התור הוא אוויר בעיניו. פשוט הולך כזה מסביב, והמערכת אומר לו, הקבוע, והוא נכנס, כאילו זה כאוליגח. אני אגיד לך מה אני מופתע. הוא עובד בכפר אוליגח. הרי זה שם באחו, מסובב שם תרנגולות, וזה אורן, הוא בוחר את התרנגולת. כמו אלה שבוחרים את הלובסטר. את זאת אני רוצה. בדיוק. יפה מאוד. הם עושים לי בעיות אחר כך. טוב, בוא ננסה לדבר על כדורגל קצת גם, בפרק הזה, בכל זאת. קדימה. 4-2, מכבי תל אביב על הפועל תל אביב. כמובן, דבר הכי מרכזי שקורה בעצם לפני המשחק, שינוי המערך של רובי קין, שעובר שחק 3-5-2, 5-3-2, איך שתרצו לקרוא לזה, ושם את דור תורג'מן ליד ערן זהבי כחלוץ, ורביבו, רוי רביבו, רגל על הקו, ואבישי כהן רגל על הקו, בצד ימין, שלושה בלמים, השלישיית אמצע החזקה והקבועה שלו, זה מתחיל עם 2-0 מאוד מאוד קל ומהיר, מאוד. מאוד קל ומהיר. מאוד. והייתה התחושה שמכבי תל אביב תלך מפה, ותתחיל לספור גולים להפועל, אולי בדרך לשיא חדש של שערים בדרבי. ואז באה לקפה הזאת מהיציאה, כמו הזיקוק שפגע ללוקאסן ברגל, והראתה לכולם שמכבי תל אביב היא קבוצת הגנה גרועה, וזה יעשה לה בעיות קשות מאוד בהמשך העונה הדבר הזה. כן. מבחינת משחק ההגנה שלה, כבר אמרנו, אתה ראית שכפול של שערים שראית המחזור הקודם. נכון. אותם גולים. קבלים את אותו גול כל העונה. רמה, מה אמרנו משחק קודם? אמרתי לך, זה לא משנה מי השחקן? כן. שאתה ראית השחקן שלהם מקבל את הכדור בקו שמאל, זה היה גורפינקל? גורפינקל. אף שחקן לא יוצא אליו, לא סוגרים לו את השמאל, מרים את הכדור בקלות, השחקנים עומדים כולה עם הפנים לשם, עומדים לשחקנים, שחקנים בגב, אתה רואה את, את צבורית, קופה במקום, את דוד זאדה, קופה במקום, את אבישי כהן לא סוגר את השמאלית של גורפינקל, קל מדי. זה גול בדיוק שראית מווגס, עם הרמה של ווגס, שאז היה בצד השני, שרביבו לא יצא עליו כמו שצריך, וזה התחיל מלפני כן, שעם הענת כדור תודה בכוח דרך האמצע, אותו גול בדיוק. אחר כך היה את הגול בקרן, עוד גול בקרן. עכשיו, שני גולים בחמש דקות גם. בדיוק, עכשיו הגול בקרן, אתה... ראית, שאלתי בסוף המשחק את רובי קין, איך יכול להיות שאין אף אחד על ה-16? נכון. עכשיו הוא אמר, כמה דברים שדיברנו על הנייחים,
שהוא רוצה שזה יהיה מנטומן, אבל זה... אבל זה לא מן טומן. זה גם על ההגבעות בכללי. בכלליות. הוא טען שהוא מבקש מן באימונים במהלך השבוע לשמור שמירה אישית ברחבה ולהיצמד לשחקנים. שמה אנחנו חושבים על זה? זה מה שאני... ואף משחק. זה מה שאני רוצה כל העונה. אתה רוצה אישי בדייכים? אני חושב שבתוך הרחבה... ייצמד. אין דבר כזה בעולם ששחקן יהיה לו מטר פנוי. שי איתרן זה אבי, אם נותנים לך שני מטר ברחבה, מה אתה עושה? גול. תענוג. זה מה שהוא עושה. בדיוק, אז מצד שני... אתה, הדרישה צריכה להיות אותו דבר, מבחינה הגנתית. ואתה רואה שמכבי תל אביב כל פעם, אתה רואה שהם שומרים באזורית גם בתוך הרחבה. תראה את הגול הראשון שספקת. זה גול שהם עומדים באזור, הם לא שמים למי השחקן שנמצא ליד. אני אגיד לך עוד משהו. הרי שחקן ייתן גול, הכדור לא יכנס מעצמו. סליחה, ובגול השני, לא יכול להיות שאתה שם, הרי גם אם שמרו, כן, אבל גם אם שמרו אחד לאחד, גם אם אבל יש מקומות שאתה עדיין חייב שחקן באזורית, אם זה בפינה של החמש בקצר, שלא יבוא שחקן ויקדים אותך, שגם זה קרה במשחק הקודם, נגד ריינה, אבל שחקן חייב להיות תמיד על ה-16, ולא היה אף אחד. הרי זה היה ברור שהגיע הפס הזה. היו שם שני שחקנים של הפועל תל אביב. אז אחד קיבל את זה, ארצ'ל, עזוב שהיה שם נבדל. היה נבדל בשער. הגול הזה לא חוקי. הגול לא חוקי, אבל עדיין, זה קל מדי. אני רוצה להגיד לך עוד משהו, אחי. חוץ מאשדוד, גם הסיבוב הראשון, גם הסיבוב השני, כל הגולים שמכבי קיבלה השנה, זה אותו גול. לא רק המשחק הזה. נגד בני ריינה, מחזור 3, חוט במקביה, לרחוק, גול. קיבלת אותו גול בריינה, סיבוב אחרי זה, קיבלת. עכשיו, מכבי פתח תקווה. אתה זוכר את הגול שקיבלת מכבי פתח תקווה, שירים אולי רחוק? אני מקבל כל שבוע את אותו גול. סכנין, שניים. סכנין, שני גולים. שניים, אותו דבר בדיוק. אבי חיפה. אני מקבל את אותו הגול. אנחנו לא מקבלים גולים מהאמצע, אבל כל קרוס, כל כניסה של הכדור ל-16, זה גול. יש, דיברנו על ה, כן, דיברנו על הקטע ההגנתי, יש כמה ליקויים. אחד, זה לא סוגרים רגל חזקה, לא סוגרים אחד לאחד ברחבה. אתה רואה דברים מבחינת היציאה של הכדורים הארוכים. אתה רואה שחקן יוצא, אין חיפוי כמו שצריך. בבחינה הגנתית, מכבי תל אביב, עדיין, עם כל, אתה יודע, האוהדים של מכבי תל אביב צריכים להיות מאוד נרוצים, כי ניצחו דרבי 4-2, אבל לא צריכים להבין, רגע, אבל, משחק הזה לא רגע, אבל, אבל גם להבין, שיש לא מעט ליקויים שאם זה לא, אם זה לא ישתנה וישתפר, מכבי תהיה בבעיה. אני מסכים, אני רוצה להגיד משהו בנוסף לזה. אוהדי מכבי, נמרוד לי זה גם אתה, לא צריכים להיות מרוצים מהמשחק הזה, כי כבר 10 שנים שהפועל זה המשחק הכי קל למכבי בעונה. בוא, 10 שנים זה המצב. אמרנו את זה בסוף הפרק הקודם. 10 שנים זה המצב, הפועל תל אביב זה המשחק הכי נוח למכבי בכל עונה, כי אתה מגיע מלכתחילה עם המוטיבציה המטורפת, האובר הזה, לקחת את המשחק. אתה תמיד הרבה יותר דרוך מאשר יריבות אחרות. זה מרים אותך לאיזשהו גובה לא נורמלי לאיזה יומיים, בלי סיבה אמיתית. הם לא באמת יריבים שלך כבר, הפועל בטבלה. הם לא היו יריבים שלך עד, אתה יודע, מ-2012-13 בערך. אז איך אתה מסביר שכזה מתוק, אחי? אני אגיד לך. כי זה יריבות עירונית, זה כמו שהקלאסיקו תמיד יהיה הכי גדול עבור אלה, וכמו שהבוקה וריבר יהיה תמיד הכי גדול עבור הניצחונות האלה, וכמו שהארסנל נגד טוטנאם, ויונייטד סיטי. אבל ברמת הכדורגל, הפועל זה המשחק הכי קל למכבי בכל עונה. יש פה שני דברים שכן... ולכן לא צריך להתרגש מהמשחק הזה בעיניי. רגע, מעבר לזה שנתנו 4 עכשיו להפועל, וזה תמיד כיף, אני אף פעם לא... אנחנו בערך באותו גיל, אני מהדור של 17 שנה הפסיד בדרבי, אוקיי? אני צריך עוד 20 שנה לנצח רצוף, כדי שאני אגיד לך שאני כבר לא נהנה. עכשיו נשים זה רגע בצד. יש עוד שני דברים שאני כן לוקח חיובי מהמשחק היום. אחד, שזהבי שם גול, מאוד חשוב, שהוא ישים גול, נכון, אבל הגול הראשון הוא אקוטי לביטחון שלו, גם בגול של תורג'מן השני, איך הוא לא מסר. כן. אוקיי? קצת בכוח ניסה וזה. והדבר השני שאהבתי היום לראות, אני בטוח שגם אתם, שלראשונה מתחילת העונה, בובי קין, שינה את המערך. הוא שינה היום. אז אני אגיד לך משהו. אני דווקא פחות אוהב את המערך הזה להנעת כדור, אבל היום זה התאים כמו כפפה. הוא דווקא לא ניסה להניע כדור, אבל... לא, שנייה. אבל הוא שינה עליהם משחק. זה מה שאני אומר, היום ספציפית זה התאים כמו כפפה. קודם כל, מכבי שיחקה יותר ישיר, והשני חלוצים זה יותר נכון. דבר שני, במערך הזה, ראית סוף סוף את המגני, כמו שרז אמר קודם, יותר רחבים, יותר פרוסים, ויוצאים יותר קדימה, ומגיעים לקו הרוחב. אני ראיתי את היום את אבישי כהן, שהוא גם הוא נכנס לא מעט פעמים לאמצע, הגיע אולי ל3-4 מצבים לקו הרוחב, הוא מכריח אותם לשחק על הקו. זהו, שהמערך הזה מכריח אותם. וראיתי את רביבו, ראיתי את רביבו, עושה היום פעולות שרציתי כל העונה, כל העונה, היה מצוין. היה נפלא היום. היה מצוין, רציתי אותו כל העונה, כמה אני כל העונה אומר, שמגן התפקיד שלו, לעשות התנועות על הקו, עד קו הרוחב, להוציא שם רוחב לאחור, הוא סידר לזהבי מצב, הוא סידר לא מעט מצבים לגולים בטוחים.
ואת זה רציתי לראות שוב ושוב, גם במערך של 4-3-3. כן. וזה שזה קרה היום, המערך הזה נתן את הפתח לעשות את זה, ודיברת על זה, אבי, טורג'מן, המערך הזה שם את טורג'מן בחוד, כמו שצריך. שם את טורג'מן בחוד, בתפקיד ששם הוא באמת יכול לבוא לידי ביטוי, ולא בקו, בקו הוא טוב רק כשיש אפשרות למעברים. וגם, הוא לא הכי טוב בזה. יש עוד שחקנים בקו שהם יותר טובים ממנו במעברים. בדיוק. נכון, אז אני אומר, אבל אם אתה שם אותו, שים אותו בתפקיד שלו. אז היה אותו ויכוח הזה, אם הוא משחק או לא משחק, בעיניי, כל עוד הוא לא בתפקיד שלו, זה פחות לשחק. רגע, ודבר נוסף, דבר נוסף שהוא חשוב מאוד. אותה נקודה. כן, תמשיך. עונה שעברה, ישבנו פה חצי עונה, דיברנו פרקים, עונה שלמה בעצם. פרקים שלמים נסובו סביב האירוע הזה של ערן זהבי ויובנוביץ' ביחד, בחוד שהם אותו החלוץ, אבל כשזה ערן ודור טורג'מן כשני חלוצים, אז יש לך את האחד שהוא לעומק, שיכול לקבל לעומק, ויכול לרוץ, ויכול, אתה יודע, עוד, גם לברוח הצידה הוא יכול, כי יש לו את הטכניקה הזאת, ויש לך את זהבי שהוא זהבי. ואני לא רוצה להגיד שה-5-3-2 זה הפתרון של רובי קין מעכשיו הלאה, כי אני לא מאמין במערך הזה לאורך זמן. אמני. ואתם תראו שגם מכבי חיפה תיתקע בקרוב. עכשיו היא במומנטום שלה, והיא רצה. אלף אחוז. תכף ילמדו אותו עוד 3-4 משחקים, והתחילו לעצור אותה, את המערך שלו. זה מערך שבסוף, לקבוצות הרבה יותר קל לסגור אותו, וראיתם כמה זמן לקח פה להבין איך לסגור את המערך של רובי קין. דרך אגב, חצי. ומשהו משחקים עד שהבינו את זה, ב-3-5-2 זה ייקח להם הרבה. חצי שני, כשהפועל עברה ל-5-2-2-1-5-4-1, היא סגרה את מכבי לחלוטין. זה מה שדגו עשה אגב. סגרה את מכבי לחלוטין. גם דגו שיחק 5-2-2-1. אז אתה צריך לדעת נתח חצי ראשון, חצי שני. עכשיו בוא נתח שנתח חצי הראשון, כי מה שעשה את ההבדל עם מה שאמרנו טורג'מן ורביבו והכל, היה מיסמץ' אדיר במשחק, ובסוף המשחק שאלתי אתכן, סול, אתה לא היית איתי שם בזה. הוא לא רצה, האמת, כל כך לדבר איתי על זה, הוא אמר, זה שאלות שיותר מופנות למאמן, והמאמן לא הגיע לדבר. כן, זה, אגב, זה אירוע מאוד מוזר, אני חייב להגיד לך. כן? מה? למה לא הגיע לדבר? המאמן לא בא לדבר במסיבת עיתונאים אחרי המשחק, לא הגיע חן סול. חן, אתה אמר שהוא הרבה זמן לא דיבר. חן סול הוא כאילו המנכ"ל, איש המשק והמנהל המקצועי עכשיו, נכון? הוא הפועל תל אביב. כן, כן. אז אני חייב לומר משהו מקצועית על הפועל תל אביב, אנחנו לא מנתחים בדרך כלל את היריבות יותר מדי, אבל פה היה משהו שהוא היה אקוטי בעיניי. אז אמרתי לו, הרי לא יכול להיות שהפועל תל אביב בא עם 4-4-2 לנסות להניע כדור. קרנקה, אתה זוכר? כן, כן. איך היא באה להניע כדור? שני עיבודים בבילדאפ. הוא נשחק 4-4-2? הוא אמר לי, לא, 4-3-3. אמרתי לו, לא. 4-4-2, רוחנה היה גבוה, היה ממש קרוב לאושבולט. הוא לא היה אחד מהקישור שיצא קדימה תוך כדי, הוא עמד מאוד גבוה, גם הגנתית הם 4-4-2, והתקפית כשהוא כביכול רצה להניע איתו, אז הוא בא מקדימה וירד מדרגה אחורה. ואז זה משך איתו עוד פרס בעצם. תמיד, הוא לא כאילו בא עם הפנים הפוך, הוא בא עם הגב, ואז היה קל למכבי להרוויח, הם היו תמיד 3-2 באמצע. שני שערים מכבי עשתה ככה בחצי הראשון. שני שערים איבודי כדור בבילדאפ. הם לא יכולים להניע כדור ב-4-4-2, כמו שהיינו אומרים את זה על קרנקה ו... היה חטיפות קלות של קניקובסקי ורביבו. קל, קל, היה קל מאוד. עכשיו, גם היה לך יתרון באמצע, גם היה לך, אתה יודע, את השניים היותר איכותיים למעלה, מול שני בלמים שלהם, זה היה קל, הקו האחורי שלהם, מבחינת העמידת קו 4 שלהם, אם דיברנו על הקו האחורי של מכבי, הקו 4 שלהם עם פאסי, בלוריאן, ארצ'ל ו... מי שיחק מגן ימיני בהפועל? חשבתי ארצ'ל. ארצ'ל שיחק מגן ימיני, בחצי השני הוא זז להיות בלם ימין, ובנימין היה כביכול על כל הקו, אבל בחצי השני שהוא כבר איזן את זה, והיה להם את הרביעה מול שלושה, אז כבר מכבי פחות הגיע למצבים. רק שרביבו אז הגיע לקו רוחב ודוד זאדה שהגיע פעם אחת, אז שמה, אתה ראית שמכבי יותר מתקשה, אבל בחצי הראשון, תקשיב, היה שם, באמת, היה מסדרון באמצע, היה פתוח לגמרי, ודבר נוסף, גבי היה פשוט, וואו. כן, גבי קניקובסקי, באמת היה היום, האמת שזה כאילו מוטיב חוזר מהפרק הקודם, כי דור פרץ היה קטסטרופה נגד חיפה והיה הכי טוב נגד ריינה, וגבי היה לא טוב מאוד נגד ריינה, והיום הוא היה הכי טוב על המגרש. מצוין. אז זה רק מעיד על הכוח שיש לשניהם במוח בעיקר. כן, ומבחינת, אתה יודע, זה גם מתאים במערך, ששיחקת מאוד ישיר. ברגע שהפועל קצת, הקו האחורי שלה היה טיפה גבוה, ראית כמה במכבי חיפשו את העומק בין קו ההגנה לשוער שלהם, ואמרת, עם טורג'מן וזהבי והכניסות מהקווים, זה באמת הכל הלך... אז אני אגיד לך למה, אני אחבר אותך שוב למערך, תשמע, אני הכי מסכים איתך בעולם ש-5-3-2 יש לך בדיוק 5 משחקים לנצח ככה עד שלומדים אותך. אפשר להגיד 10. 8, אוקיי, ג'ורדי עשה את זה, זוכר? אז עם דורמיך שהוא המגן שמאלי, אתה זוכר את זה? איביץ' אחר כך איביץ' עשה את זה, אבל מתי שהוא עוצרים אותך ואתה שני טקוים ונגמר הסיפור. אוקיי? אבל אני כן רוצה לראות מאמן, שאולי לקח לו משחק אחד יותר מדי לשנות, אבל שהוא מגיש מערך למשחק, זה גם בסדר, הוא יכול לבוא למשחק, לשנות מערך ונצח, להיות גמיש. אני רוצה לראות מכבי גם 4-3-3. בעיניי הייתה פה הרבה עזרה גם של הצד השני, בחצי הראשון במיוחד.
אם קבוצות ילמדו את מה שהפועל עשתה בחצי השני, אז יהיה לך מאוד קשה. אגיד לך איפה זה יהיה נכון, דבר נוסף גם התקפית, שקבוצות יתגוננו באמת נמוך, הרי זה, הפועל ניסתה לשחק גם עם הכדור, אבל שקבוצות יתגוננו נמוך, ואתה תתקוף ב-5-3-2, איך רק שחקן אחד עדיין על הקו ולא שניים, והתנועות יהיו מהאמצע החוצה, ואז עוד פעם חזרה, זה יהיה קשה של השחק חבר. השאלה אם זה יכול להחזיק אותי עד שמילסון יחזור, כי כשמילסון יחזור אני לא אשחק יותר ככה. נכון. זה, אתה יודע, הכל גם תלוי יריבות. אני צריך 4 משחקים עוד, אחי. צריך 4 משחקים, ואם זה טורג'מן בעמדה הזאת שבחוד, אז כן, אז יהיה לו יותר קל, אבל זה עדיין, באמת זה תלוי יריבות. אני לא רואה אותו משנה מסיבה אחת פשוטה, שהוא קיבל היום 2 מטורג'מן, והוא ירצה להמשיך לקבל את הגולים של טורג'מן. בסדר, טורג'מן היה טוב מאוד היום. התחושה שלי. טורג'מן היום היה טוב מאוד. אני רוצה להגיד משהו על מה שאמרת פה, על המערך הזה. איפה זה כן יהיה טוב לעשות, אם הוא ידע למצוא בתוך המגרש, שחקן שהוא יכול להזיז בעת תקיעה מסוימת, מה שאיביץ' לא עשה, שהוא יוכל להפוך את המערך ל-4-3-3 תוך כדי תנועה. או הפוך. להתחיל ל-4-3-3, להפוך ל-3-5-2. אין לו היום בעצם במערך הזה, את השחקן הזה שיכול להיות בעצם גם כנף התקפית. נכון. פה בעצם הבעיה שלו, אתה מבין? אולי כאילו גבי, אבל הוא לא יעשה זה. אבל זה עבז לי בקישור. לא, אתה צריך להוציא מישהו מהקו האחורי. צריך להוציא מישהו מהקו האחורי להיות קשר, כדי שאחד הקשרים יהיה כנף. אתה צודק. אין לך את זה היום. זה רק סגנון כאילו אבישי או רביבו, שיהיו בעמדה של כנף. זה יכול לקרות, לא, זה יכול לקרות רק אם דן ביטון פותח בשלישיית קישור. אתה מבין מה אני אומר? ואז טורג'מן זז הצידה. נו. ודן ביטון הולך ימינה, כן. והוא יכניס את רואה רביבו להיות בקשר אחורי. לא, מה שהוא עשה. זה לא הפתרון. אז כן, זה לא אבל הפתרון. זה מה שהוא יכול לעשות. ראית, תקשיב, אתה ראית את רביבו היום? כן. שם הוא צריך לשחק, בקו. מה מצוין. בקו. אז אולי, אולי בדמות רכב. גם בתקופה האחרונה הרבה ביקרו אותו. באמת, ואתה שומע אותי גם בינינו, בסירות בינינו, אני כל הזמן אני אומר לך, הוא שחקן מצוין. אני מכיר אותו מאז שהוא ילד, הוא באמת שחקן מצוין, הוא פוטנציאל מצוין, אבל שים אותו בתפקיד שלו, אל תיתן לעשות דברים שהוא לא צריך לעשות. זה כמו שאל תיתן לטורג'ם לעשות דברים שהוא לא צריך לעשות. אל תשים אותו כל עוד אין לך מישהו מהחמישייה האחורית שיכול לזוז להיות עמדה אחרת על המגרש, כדי להפוך אותך ל-4-3-3, אז תהיה פה בעייתיות, הבעייתיות תהיה כי רוביקין לא מנהל את המשחק טוב. גם היום החילופים שלו בדקה 77, 76. חילופים שלו בדרך כלל לא משפיעים על המשחק, לצערי, חוץ מאושר דוד נגד הפועל ירושלים. אז אם היית אומר לי שרוביקין במשחקים תקועים יבוא במחצית ויגיד, אוקיי, 4-3-3, אני מחליף 4 שחקנים, או בדקה 55 יעשה את זה, אני אומר לך, בסדר, אז אתה יכול להתחיל ולהחליף, אבל הוא לא עושה את זה. ופה יש בעייתיות, אבל שוב, כמו שאורן אומר, בסוף ברמת האיכות, ברמת הפער, אתה יותר טוב מכל הקבוצות בליגה, חוץ אולי מכבי חיפה בעצם, אז אתה לוקח את זה על הכישרון האישי בסוף. אבל הוא תמיד אומר פה, אורן, תשמע, אם קבוצה משחקת מולך במערך מסוים, תשים לו מערך מרה, אתה יותר טוב בכל עמדה, אתה תנצח את המשחק. מה שהוא עשה היום. בסדר, אחלה. גם, אבל אני אומר, אם קבוצה רוצה לשחק נגדך בסגנון מסוים, תשחק כביכול אותו דבר. זאת אומרת, אם היא רוצה לשחק ארוכים, תשחק כאילו גם אתה ארוכים. איך אתה עושה את זה? אתה לא לוחץ אותם. מבין מה אני אומר? בטח. ואז אתה גורם לצאת קדימה אליך, ואז אתה עושה משהו כמו שהיא רוצה לעשות, אבל אתה יותר טוב ממנה. או אם אתה רוצה להניע, אם היא עכשיו רוצה להניע כדור, אז הפוך, תגרום לה לצאת, תניע אתה כדור. כי אתה עדיף. אבל ברמת העיקרון, היום, המערך של הפועל עזר לך מאוד בחצי הראשון, אני שוב חוזר על זה, וגם פרץ, אני חייב לגעת בפרץ, לא היה כל כך דגש עליו. אבל פרץ, הוא נע לא מעט לעמדה יותר קדמית. זאת אומרת, היה לא מעט זמן במשחק שהיית 5-2-3. נכון. ברמה כזאת. ואז תמיד הוא ידע לייצר את היתרון המספרי ביחד עם אחרים. זה אמנם לא בא עליו. בחצי השני זה היה. זה אמנם גם בחצי הראשון. בחצי הראשון הפוך. גם מההתחלה. גם בהתחלה. אתה ראית שהרי... אבל אתה לא מרגיש חשוף מידי באמצע כשהוא עושה את זה? זה מה שאני מנסה להגיד. בגלל שהפועל לא רק עם 2 באמצע רוב הזמן. אז לא הייתה לו את הבעיה לצאת קדימה, ואז הוא יצר יתרון, ואז או אירן או טורג'מן היו פנויים. נכון, אבל זה קורה כי משחקו נגדך 4-4-2 או 5-4-1. נכון, אז אמרתי, 4-4-2 של הפועל בחצי הראשון, טרפת קלפים בעיניי. תקשיב רגע. טרפת קלפים. מה שאני רוצה להגיד לך זה דבר כזה, אני, כל העונה אומר את זה, השחקן הכי טוב במכבי זה מילסון. אוקיי? עכשיו, אני לא רוצה לקחת אותך עד למחוז הזה, כי זה עוד לא שם, אבל אני הייתי רואה אליפויות של באר שבע, 3 שנים, הייתי יושב בבית ומתפוצץ, אומר, תקשיב, זה בכלל לא משנה מה קורה, הם יכולים לבעוט כדורים לצד שמאל, להעיף, הם אפילו מוסרים מדויק, סתם בועטים, יש לך שם פאקינג מגזורד, בצד שמאל, כל כדור הוא אוסף,
עם הרגל, עם הרגל השנייה, עם הרגל השלישית. אוסף כל כדור, הוא גם, א', הוא גם יכול להחזיק את הכדור 40 דקות, להחזיק את הכדור. נותן אוויר לכולם, ברדה מגיע פרש, נותן גולים פרש, בוזגלו בצד שני עושה תנועה, כל פעם מול שרק. היה לסתם לגול. עכשיו תקשיב, זה לא רמה דומיננטיות כמו הוואקמה, אבל זה שחקן שאתה יכול לבעוט עליו כדור, הוא תמיד יגיע, תמיד ייקח את המגן באחד אחד, ותמיד ייתן לך רבע שעה להתארגן ב-16. זה אבי, דן ביטון, קניקובסקי. אני עכשיו, לי זה הברור שהוא ילך, אני בבעיה. לקח לבובי קין איזה שבוע, ניצחנו באשדוד, גם אם אתה לא שם את הגול של דן ביטון שם דקה 40, אני לא יודע אם אתה מנצח שם, אחי. 40 דקות לא עשית שם כלום. נכון. חוץ מאיזה פנדל שלא שרקו לך. אני עכשיו צריך עוד 4 משחקים, לגרד מצידי ב-5-3-2, או ב-2-4 יעלום, whatever, אחי. אני צריך לקחת נקודות. מילסון יחזור, אני חוזר, אני אחזור לצחק. אבל אתה יכול לעשות את זה גם ב-4-3-3. מי ישחק בשעצמו? אני אגיד לך. רק בקיקו. או, איזה יופי, יש לך זר על הספסל. נכון. הוא גם שחקן. שחקן טוב. נכון? שחקן טוב. אז למה לא? למה, רגע, למה שהמגנים לא יעשו את התקיפות האלה גם ב-4-3-3? למה? מה, אין מאמנים שעושים את זה? בוא, תראה את הזרבי. בוא תראה ספלטי, בוא תראה פפ קולה שאני לא באיזה זה. אתה אומר לו את רומא, בוא תראה ספלטי. המאמן הכי אנדרייטד שהיה. שהוא פה סבל את מוריניו עכשיו 3 שנים, אתה מבין? המאמן הכי אנדרייטד שהיה ספלטי. שנים אני אומר את זה. אגב, הוא את רומא. וואלה. הוא את רומא אמיתי. אז אני מבחינתי ספלטי עוד משנות ה-2000. כן, נו, שהיה אצלנו. זה טופ ורואים את זה. ראו את זה שנים. כדורגל מדהים. רק בעונה הקודמת, אתה יודע, הוא זכה לתהילה שהוא היה צריך, אתה יודע, באמת להגיע אליה. אבל כך בעיניי בנוי הכדורגל. אתה צריך את השחקן שיבוא כטריילר או מהקישור או מהקווים. והם עושים באמת ההבדל. אז אם המגן שלך, במקום לבוא מאחור והוא נתקע באמצע לנהל משחק, אתה הורס את כל הכוח של הקבוצה. אני אגיד לך עוד מה מדהים. הוא משחק, כשמיליסון לא נמצא, הוא משחק עם כנפיים ורגליים הפוכות. אוקיי? או שדוידה בצד ימין, ושחקן עם רגל הפוכה בצד תורג'מן היה. עכשיו, אין לי בעיה, אתה רוצה לשים שתי כנפיים הפוכות? לפחות שהמגנים יצמדו לקו. מה קורה? המגנים באמצע, השחקן עם רגל הפוכה, אז אני מעדיף, אתה יודע מה, אני אגיד לך משהו? אתה רוצה לשחק 4-3-3? שנייה. אני אגיד שאבישה ורביבו משחקים כמו בפיפה, אינברטד. משחקים, חותכים לאמצע, שים לי סברור, בפיפה זה עובד מדהים. שים לי שחקנים עם הכנפיים, רגל על הקו, שחקן עם רגל ימין ברגל ימין. אבל זה או. ושחקן עם רגל שמאל בצד שמאל. זה מתחבר לדיון הרכש, שיהיה בהמשך הפרק. אפילו יונתן קונה הייתי שם בצד שמאל, רגל על הקו. אתה מתחבר מה הוא רוצה, אני אגיד לך מה הוא רוצה. לא, אני אגיד לך מה הוא רוצה, אני אגיד לך מה הוא רוצה. הוא רוצה שיהיה שחקן, שיכול להגיע לקו הרוחב, שיכול להרים כדור שהכדור שפה לחוצה, שיהיה להגנה. אבל זה צריך להיות המגן. הכנף, שהוא טוב מול השאר, צריך להיכנס. נכון, אבל אם כמו שיוני קורא לו בובי קין, רוצה להתעקש על ה-4-3-3 עם מגנים באמצע, השחקן שיכול להציל לך את העונה הזאת, הוא סגיב יחזקאל. שים אותו כנף ימין, התקפי, רגל על הקו. אתה כנראה לא הבנת משהו. אני מבין הכל. מה? לא, אתה לא הבנת שההוראות הן ברורות. ההוראות ברורות, אבל יחזקאל לא יכנס לאמצע. אם הוא יבוא, קודם כל הוא כן יכנס לאמצע. לא כמגן ימני. לא מגן. הוא ייכנס כמגן ימני. לא כמגן ימני. אתה לא ישים אותו מגן? הוא לא ישים אותו מגן ימני. ואם הוא ישים אותו כנף, אז הוא יהיה רחב. שים אותו כנף רחב. אתה רוצה לראות? זאת התבנית. זה מה שאני אומר. שים אותו בכנף ימין רחב, הוא פותר לך את הצרה הזאת, שאין לך מישהו שמגיע לקו הרוחב. הוא יחזקאל. הוא יכול להציל לך את העונה בשיטה הלא עובדת. קודם כל, יכול להיות, אבל אתה מעמיס פה על עמדה שיש לך עוד 2-3 שחקנים על העמדה הזו. שוב, בגלל זה אם הוא יביא אותו, רגע, הוא לא סופר את יונתן כהן וכמה משחקים. אם הוא יביא אותו, גם את דוידה הוא לא באמת נותן לו. אם הוא יביא אותו, יביא אותו כמגן ימני, וזה מצוין למכבי, אבל הבעיה שיוכיס אותו להם. זה לא נכון מה שאתה אומר. לא משנה, הוא יכול להביא אותו גם מגן. לא חידיה, הם לא רוצים אותו כמגן ימני. בסדר. אבל הוא יכול להיות מגן לעת מצו, גם יכול להיות ווינג, שלושה בלמים הכי טוב בארץ, יכול. גם יכול להיות בכנף. יכול, פותר לך שתי עמדות. יכול. שלוש עמדות. סבבה. ווינג בקימין. נזרום איתך שלוש. אוקיי, נכון. אני יודע מהצוות המקצועי שהם רוצים את יחזקאל לעמדה שבה הוא שיחק באנטליה ספור. תקשיב, השאלה אם בכלל יכול לבוא. זה למה צריך להביא אותו? זה הסיפור. זה למה צריך להביא אותו מעבר למקצועי? כי בגלל שהוא חזר מטורקיה כגיבור, אתה מבין? בגלל שהוא הראה את הזה, שם זה הציוני, אתה כבר נמיין אותו, שם גול בשמינית גמר של הקונפרנס, משפיל את האירופאים, אחרי שהם זרקו אותו, אחי, בגלל זה אני רוצה אותו פה. נכון, הוא הסכים. שתנו לו כבוד השופטים. מה, הוא חזר מטורקיה, הוא גיבור וזה, תן לו פנדל. אני אגיד לך משהו. אתה יודע שזה נכון. יש בזה משהו. דווקא אחד כמו יחזקאל, שהוא בא מהקו האחורי מצד ימין, בעיניי זה שובר שוויון אמיתי, זה מגן, זה מגן, מה שברדה עשה איתו, שהוא הסיט אותו לעמדת המגן הימני, הוא הפך אותו לשחקן נבחרת. כן, כן. זה בעיניי, זה התפקיד שלו, יותר מכל תפקיד אחר. בטח, והוא זה שתוקף כל הזמן. במכבי זה יכול להיות פנטסטי, רק מה שכן. שאלנו את רובי קין בסוף,
שאלת אותו, דיברנו איתו. שאלתי אותו, האם, החמאתי לו במילים אחרות, על כך שהיום סוף סוף ראינו את רביבו ואבישי עושים פעולות על הקו, שזה כביכול היה יפה לראות את זה סוף סוף, ואמרתי לו, האם אפשר לראות את זה גם ב-4-3-3? ואז מה עונה לך? והתשובה שלו הייתה, זה שאין שום הוראה שמחייבת את השחקנים להיכנס לאמצע. אולי הם מפחדים שהמרכז הגנה שלנו... לא, רגע, תמשיך לומר. הוא אמר שאין שום הוראה כזאת, ושהם מעודדים אותם לבוא מהקו ולהצטרף לווינגרים. לא, אבל אולי רביבו ואבישי, בחרדה שאם יתקפו, יש לי שני בלמים חדשים, אני אקבל גול. בוא נגיד לך, אני בראש להם, אם הם נותנים לעצמם הוראות, הם עושים מה שהמאמן אומר להם, יכול להיות שמשהו בעברת המסרים על הדשא, לא מספיק טוב. לא, יש פה בעיה, כי אני לא אוכל את זה, עם כל הכבוד. אני רואה מה הם עושים כל העונה, הם כל העונה נכנסים לאמצע שני המגנים, אם זה לא המאמן נותן את ההוראה, או העוזר מאמן נותן את ההוראה, זה מה שקורה בפועל, ואם הוא לא מתקן אותם והוא רוצה הפוך, אז זה אסון יותר גדול. אז הוא אמר, רגע, שאין לי איך לתקן אותם על הדשא תוך כדי משחק. מה? אז זה ההוראה הכי קלה שיש להגיד. אני לא יכול לבוא ולתפוס אותו ולהגיד לו לך עכשיו הצידה. אז אני יכול להגיד לך. זה ככה הוא ענה, זה משהו גם הדגים, אני לא יכול לתפוס אותו. מוזר מאוד. עושה את זה סימולטני. אני מורן פה. אני מכבי מניעים את הכדור הכי מומן שיש את הבניות, הכי באמצע זה כי הם באמצע, כי אמרו להם. הכי קל בעולם לאמן את זה, וגם הכי קל בעולם לאמן לא רק את זה, שגם המגן כל התקפה מהקו, יטוס עד הסוף, עד קו הרוחב, אתה יכול לשאול את דורון ליינר במקרה הזה. הוא לא היה עושה את זה, אם אתה רוצה לגרום לזה, זה באמת לא בעיה לעשות את זה. לא בעיה לעשות את זה. פשוט הדרישה היא, אל תיכנס לאמצע, תשמור על הקו, תשמור על הקו הרבה מבחינה הגנתית, בהתקפה צא כל הזמן עם הכנף איתו, והמגן מצד שני שיכנס פנים על האמצע. אוקיי? זה דבר שהוא קל לאימון. הוא לא יכול להגיד, הדרישה שלי כן לרווח, אבל הם עושים מה שהם רוצים. אז מה זה אומר עליך? איפה זה שם אותך כמאמן? עכשיו, יותר מכך, היה עוד דבר שהוא אמר שאני רוצה משהו ולא קורה. שאני דיברתי על הקרן הגנה. השמירה האישית. על השמירה האישית. דיברנו מקודם. ובקרן הגנה אמרנו מקודם, אז הוא אמר שהוא רצה שיהיה מישהו על ה-16. אני רוצה, אני לא מאמין בשמירות אזוריות. לא, לא, רגע. הוא אמר, אני רוצה שמירות אישיות, ואני רוצה שיהיה שחקן על ה-16, וגם היה צריך להיות שם, הוא לא רצה להגיד את השם, הוא אמר, אני לא אגיד לך מי השחקן, כי אז תכתוב שהשחקן לא עשה את ההוראות שלו. אבל היה שחקן שהיה צריך להיות, והם לא היו אחריו. זה לא מעיד דברים טובים על רובי קין כמאמן. זה לא מעיד דברים טובים בכלל, כי אני יכול להגיד לך שאם עכשיו אני מציב שחקן על ה-16 והוא לא עומד, לא יכול לקרות. באימון זה לא יכול לקרות. לא יכול לקרות. קרה. לא יכול לקרות. הוא משחק. אומר לך, זה לא יכול לקרות. אתה מבין מה אני אומר? מסביך עוד פעם? באימון זה לא יכול לקרות. אתה לא מחזיק ממנו? אתה לא עושה... רגע, שנייה. אתה לא עושה הרי, אתה לא בא היום יום שבת, או יום רביעי, ויש משחק, ובוא גם נרשום על הלוח, ואז אתה צריך גם לזכור. אתה מתרגיל את זה באימון? התשובות לא טובות. זה לא הגיוני. התשובות לא טובות. זה עוד תירוץ שהוא לא ידע מה לענות, או שבאמת הדרישה שלו לא מספיק אגרסיבית. עכשיו, זה, גם את זה אני לא, כי אנחנו רואים את האופי שלו. הוא כן אסרטיבי. נכון, הוא כן אסרטיבי, והוא יכול להוריד פצצה למישהו לראש. הוא יודע להעביר. שחקנים מאוד אוהבים אותו. הוא גם יודע להעביר את המסר. נראה שכן. הוא גם יודע להעביר מסר. זה לזכותו יאמר. הוא יודע מה הוא רוצה. מזה הוא לא יכול להגיד שהוא אומר שהוא רוצה את זה, ואז זה לא קורה. אני חושב שהוא רוצה משהו אחר, ולנו אמר משהו אחר פשוט. אבל תקשיב, ולא אמרו שיש למכבי מאמן הגנה, כאילו זה קבוצת פוטבול. רורי דלאפ מאמן הגנה. לא, אין. הוא צריך להיות מאמן חוצים, אחי. איך שההגנה נראית, הוא צריך לחזור להיות מאמן חוצים. אני ורז. תקשיב, אתה יכול להסביר לי את זה רגע שנייה, למה כל העונה אני חוטף גול בפעם הראשונה שעוברים נגד החצי? לא היה משחק אחד שעברו נגד החצי ולא קיבלתי גול. חיפה, חדרה, ריינה. כל משחק הכי שעובר נגד החצי, פעם ראשונה. שלא קיבלת זה כי הציל אותך השוער. בדיוק. אגב, זה גם שערוריה שהוא החליף את השוער, שתדע לך. אני אומר לך, אחי. אמרנו את זה פרק קודם. זה שערוריה שהוא החליף. לא, אבל אני זוכר. שום הצדקה לא הייתה לזה. קודם כל, הוא גמר את שני השוערים, אבל אני אגיד לך עוד משהו. מוסקרה, שוער הרבה יותר טוב ממשפטי, בלי קשר לכלום. הוא שוער הרבה יותר טוב ממשפטי. מוסקרה לקח נגד ביתר כדור שאין סיכוי שמשפטי לוקח, שמפסיד שם את המשחק. עם הבוקסיס, אתה זוכר את הביתה שהוא לקח? של פריידי. פריידי. גם אם כן. ואם נתניהו לקח פנדל. גם אם כן, הוא גמר את שניהם. נכון. הוא גמר את שניהם בזה שמשפטי היה בתקופה באמת נהדרת. בהתחלה? בהתחלה. הוצאת אותו מהרכב, נגמר, גמרת לו את הביטחון, נתת לשוער אחר. ואז עוד פעם חילוף ביניהם, ואז עוד פעם חילוף ביניהם, ועכשיו עוד פעם, אתה גמרת עכשיו לזה את הביטחון, ועכשיו החזרת את משפטי. דווקא טען שמשפטי היה טוב היום. על מה הוא החליף את, אבל אחי, אבל אורן, אורן, על מה הוא החליף את מוסקרה? הוא לקח שער אחד מצוין, כאילו מצב נייח ליוס. ליוס, כן. זהו.
וזהו. שני הגולים, לקחם לאייבינדר את הכדור, אבל שני הגולים הראשונים, אחי, זה שני הגולים הראשונים, תשמע, זה קצת קשה להאשים אותו, אבל אתה רואה בתגובות שלו, שאין לו את הביטחון. אתה יודע למה אני מאשים אותו? אין לו ביטחון, הוא גם מאשים אותו, כי לפני זה היה לי שוער, הוא לא שוער הכי טוב בעולם, אבל מוסקרה על הקו, לוקח כדור, הוא לוצר כדורים, כל משחק הוא לקח לי אחד על אחד, את האיום הראשון, הפועל חיפה לקח שם כדור לקמרה הזה. אני חושב שבתשובה שהוא אמר ליום אתה הבנת למה הוא הוציא את מוסקרה. למה הוא הוציא אותו? כי הוא פיפס את הכדור של דין דוד הקה ראשונה? כן. בגלל זה הוא הוציא אותו? על המשחק רגל, כן. הוא אמר משפטי היום היה בטוח ברגל, וזה מה שאנחנו מחפשים. תקשיב, מוסקרה נגד חיפה קיבל את הגול של רפאלו, שמעתי ששמתם אותו, זה יותר על אבישי כהן מאשר על מוסקרה. זה גם, גם. אבישי כהן יכול להגיע לכדור, גם וגם. מוסקרה לקח שם שלושה כדורים של 100%. הוא לקח שלושה שערים של 100%. אני לא חושב שמוסקרה הבעיה. אני חשבתי אולי בגלל שמוסקרה הבעיה. גם אם הוא חושב שזה יותר טוב, עוד פעם, גם אם רוביקין עזבו אותנו, אוקיי, אתה יכול לחשוב מוסקרה או משפטי, גם אם רוביקין חושב שאחד מהם הוא יותר טוב, הוא גמר את שניהם בהחלטות שלו. זה החלטות של חוסר ניסיון. הזיגזג הזה, אתה לא יכול לעשות את זה עם שוערים, זה דברים שלא עושים עם שוערים. לא עושים את זה. דיברנו פה כל הזמן ושאלנו מתי ייכנס לתוקף החוסר ניסיון של רוביקין, וזה זה חלק מזה. יש פה משהו מהנצר למשפחה של, גם של שוער אגדי, אבל גם בכללי, יש שתי עמדות במגרש שתמיד נותנים את הפריבילגיה הזאת. שוער צריך לתת לו לרוץ מלא משחקים וגם חלוץ. 10 משחקים רצוף לא להחליף אותו. תגיד מה, וקשר לא צריך 10 משחקים רצוף, לא הבנתי אחי. כל שחקן ששחק יותר אז הוא אמור להיות יותר טוב, אבל שוער, בשוער לא נוגעים. וגם בחלוץ לא נוגעים? אפשר לגעת בחלוץ, זה לא נכון. בשוער אבל... אתה לא נוגע. ממש לא. שוער אתה... אני מסכים איתך. ברגע שהוא הוציא את משפטי, הוא היה צריך ללכת עם מוסקרה וזהו, גם מוסקרה היה טוב, הוא הביא לך נקודות. שוער, אם אתה צריך שיהיה לך את השוער הראשון ואת השוער השני. אין דבר כזה שניהם שוערים ראשונים, או שניהם ברוטציה. אתה יודע שמוסקרה... אין בעולם דבר כזה. אתה יודע שמוסקרה שיחק כפול משחקים עם משפטי, וספג כמעט חצי ממנו? נכון. נכון. אתה יודע את זה? וגם משפטי ספג כפול. מוסקרה בעצמו גם היה, אתה יודע, הוא היה איש המשחק, כמה משחקים אצלנו פה. הוא באמת היה בסדר, אבל שוב, עוד פעם, בנושא הזה, כולם, אנחנו תמימי דעים, הוא עשה טעות. השינוי הזה שהוא עשה ביניהם, כל השינויים האלה, הוא פגע בעצמו, הוא פגע בקבוצה בנושא הזה. טוב. אז בוא נביא את עומרי גלאזר, אחי, אין ברירה. תוח את הכיס השמן. אני חושב שצריך... הוא בקבוצה שנותן להם 3. אני חושב שצריך לעשות הכל בשביל להרים את הביטחון לאחד מהם, תבחר למי, ולך איתו עד הסוף. טוב. כן. מה אנחנו רוצים להגיד עוד על הגולים? בוא נדבר על הגולים של מכבי תל אביב. לא ניתחנו אותם באמת לעומק. יאללה, קדימה. תתחיל. גול ראשון, גבי לדור. לא, גול ראשון, גבי... אני לוקח את המצית של המזל שלי, אני הבאתי את הגול. לוקח, יש לי מצית שאני שומר. No. אתה זוכר, לפני 10 שנים, no. היה את המשחק עם לוגסי, שהוא שם גול דקה 98 נגד בני יהודה. אתה זוכר את המשחק הזה? כן, בטח. אתה זוכר? אז... כן. בוודאי. אז דקה, אם אתה זוכר, דקה 95, עוז רלי שם 2-1 לבני יהודה שם. האוהד בשורה לפניי אמר, סימא שלהם לא ניקח אליפות בחיים, חיפה גם ניצחו עם בנאדו, זרק את המצית על הרצפה והלך מהמגרש. אני אספתי את המצית שלו מהרצפה, תוך דקה רדה פריצה ישבה ונתנו 3-2. מאז 11 שנה אני הולך עם אותה מצית למשחקים של מכבי ורק איתה. די. יושבת לי בכיס, 11 שנה רצוף, יפה מאוד. אז הגול הראשון בא בגלל שהמצית יצא מהארון לתוך הכיס. עכשיו אתה רוצה להסביר את הגול? כן, אחרי ההסבר המקצועי שנתתי לך עכשיו. זה ההסבר המקצועי. אז יפה, נדבר על ההסבר הרציני, זה אבא של דור תורג'מן. יש לו גרב קסמים, כל פעם שהוא גורב אותה, דור מפקיע גול. גרב קסמים, אז אמרו גורב. זה הסיום. לא, זה כנראה נכון. זה ההסבר המקצועי השני. אז ההסבר המקצועי השלישי זה ש... דוד זדה נתן כדור אדיר בחור, אמרנו האמצע הדליל של הפועל, הוא זיהה את זה יפה, נתן את זה כמו שצריך, זהבי ירד מדרגה נכון, קניקובסקי נכנס לעמדה של זהבי במקום, ואז הקו האחורי של הפועל, זה, אני באמת לא יכול לקרוא לזה קו. אין קו. זה דמוי קו. זיגזג כזה, תורג'מן השתלט יפה, בעת נכון הפינה הרחוקה, דרך האמצע, המון יכולת אישית, שער, אתה יודע, 1-0 כבר בדקה השנייה, כן, ואז המשחק נעצר. ואז המשחק נעצר. בוא נדבר על המשחק שנעצר. קדימה. קודם כל, קרה פה אירוע שאני לא ראיתי במגרשי הכדורגל מעולם, שבו בלם, אם נותן עקב לזיקוק, מעיף אותו בחזרה ליציאה. זרקו פעם על שמעון גרשון, אתה זוכר? במשחק של ביתר נגד הפועל. רימון אלם. עכשיו, אני חושב שמה שהולך לקרות פה, למרות שהסתכלתי על הרפורמה שעשו בעונשים, ויש כל מיני מדרגות וזה, אבל יש פה מתקיים פה תנאי של פגע בשחקן. מכבי, יש מצב שהקהל של מכבי סיבך אותה מאוד היום. סיבך אותה מאוד, וזה... יש למכבי על תנאי כזה? לא,
אבל פגע ישירות בשחקן על הדשא. אמנם זה לא שחקן יריב, שחקן שלך כביכול, אבל הייתה פגיעה בשחקן על הדשא, ופה זה פותח לך אוצר שלם של עונשים, שאני לא יודע איך דיין בבדין הולך להסתכל על הדבר הזה. אני יכול להגיד לך מה אני לא יודע? אני לא יודע איך אוהד של הקבוצה שיודע שהם רק יחפשו הזדמנות להוריד לי נקודות השנה, אחי, אני עוד, זה ברור, הרי הורידו לך את הנקודה, זה מחפשים את זה ממחזור ראשון. איך אתם עושים את זה? וכבר שמתי גם את הגול. שמתי כבר את הגול 1-0, אני יודע, הפועל עוד לא הספיקו להבין שאני בשלושה בלמים, יכולתי את השני. צודק. זה פשוט טמטום, עכשיו אני הולך להפסיד, אני הולך להפסיד פה 2-3 נקודות. אני איתך, אחי. הולכים להוריד לי נקודות. זה שזה פגע בלוקאסן. יש פה פתח להורדת נקודה. זה שזה פגע בשחקן. יש שזה פגע בשחקן, לא רק שזה הגיע לקרדש, זה שזה פגע, יתהיה לך פה. אגב, יש פה העניין, הרי מה בית הדין אומר? בית הדין אומר, מבחינתי האוטוריטה הכי גדולה בדברים האלה, זה שופט המשחק. שופט המשחק לא עצר את המשחק על זה. עכשיו, זה בכלל הוא לא ראה את זה לדעתי. עכשיו, אם הוא רואה את זה ועוצר את המשחק על פגיעה בשחקן, פה אני הייתי אומר לך בליינד, מכבי הורדת נקודות. בגלל שהוא לא עצר את המשחק על זה, המשחק ממשיך, ורק אז מתחיל העשן להצטבר, ורק אז הוא עוצר את המשחק, וגם לא על זריקה איתו חדשה בעצם. רז, אבל כמה פעמים ראינו דברים שהיו בבית הדין בגלל הטלוויזיה, פתאום המשקיף שקיף. אבל הרפורמה ששונתה, יש פה עניין, הם בעצם קבעו רף, שאתה הולך לקבל עונש קבוע בחוק, שזה טוב. על כל פעולה. זה טוב. על חפץ שנזרק ופגע בשחקן, כל עוד זה לא בעצם מוביל לעצירת המשחק, אני לא יודע להגיד לך לאן זה הולך. אני כבר אגיד לך לאן זה ילך. זה ילך לאלתנאי. יורידו לך נקודות בבית הדין. זה ילך לאלתנאי עם פוטנציאל להורדה של נקודה. בוא נקח, אז תלוי מה אתה עושה בשבת. אם אתה מהליגה תהיה צמודה, יורידו לך נקודות. יאללה, תמשיך. אני חושב, אבל באמת, אמיתי עכשיו, הארגון הזה של מכבי תל אביב, זה ארגון שמואב בעצמו, שחושב על עצמו לפני הכל. וזה מגעיל כבר. הארגון הזה של האוהדים. כן, כן, מי זורק את זה? לא יכול להיות שאחרי שנתתי גול בדרבי דקה ראשונה והיצעון בשמיים, שהייתי בטוח שאני... אתה רוצה להדליק אבוקות? השופט אפשר לשחק עם האבוקות. הוא לא עצר את זה על זה. אתה זרקת לדשא, אז הוא עצר. אל תזרוק לדשא. מה הבעיה לעשות את זה ביציע ולהביא לי את הנקודות? אנחנו צריכים אליפות. אמרתם הכל. מואבים בעצמם יותר משהו. אמרתם הכל. סליחה שאני אומר את זה, אחי, אבל זה מה שאני חושב. אין לזה שום טעם. עשיתם טעות נוראית, ואת הנקודות יורידו לי. יכולים להוריד לך את הנקודות, בהחלט. יכולים להוריד את הנקודות. דעתי, בגלל שאין לך על תנאי, זה יהיה קודם כל על תנאי, בפעם הבאה יורידו לך. כן, ואתה יכול להבטיח שלא יהיה פעם הבאה בעוד שבוע נגד חיפה. אנחנו מבינים לאן זה הולך. קרה עכשיו, אז יקרה. אנחנו מבינים גם שוב, אם עכשיו קהל לא מבין. עכשיו, אני חייב להבין גם את הדבר האבסורדי הזה, הרי הלכו והוציאו מאות אלפי שקלים על רשת מגן, שהיא לא מגנה על כלום, היא לא עוצרת שום דבר. אני אגיד לך מה הבעיה עם הרשת, אם אתה עושה אותה ממשהו שמגן, אז אתה יכול לשרוף את הרשת, או להחזיר לאוהדים את החזית, להתפוצץ חס וחלילה. אני אחזיר את זה עם מעכב. נו, כן. כמו הגול שלו נגד זוריה. ממש. אני מעכב, אחי. מעכב חזק. מוצא שם. לא ראיתי דבר כזה בחיים. מעכב חזק יש לו. בחיים לא ראיתי. זה אחד הראויים. אתה יכול להסביר איך הוא פה? אחי, איך קראו לה מהחמאס שחיזו בדירה בדחיה שם, ככה זה נראה. פאף, עם הזה שם, אחי, שנתנו שם את הכתבם שם. הוא בדיוק הרים את העקב. בן אדם, כאילו יש לו טילים כשהוא בבית, ויש לו גם טילים כשהוא במגרש. מה הוא עושה פה, אחי? מדהים. באמת, ובתווך הוא צריך לשחק עם סבורית, שהוא נוראי, אתה מבין, כאילו רק סובל פה. רק עושה ספרינטים לאחור. בדיוק, כל היום הוא צריך חפות, סבורית, נחמי, הזרוץ, חפות על אבישי, זה בינתיים יורגים עליו, יזורים עליו טילים. יפה. לא סתם הוא מתוסכל, אתה אומר. בן אדם מרוטרדם, אחי, הוא לא, מה, אתה חושב, הוא רגיל לזה? באמת שזה יפה, זה טייק יפה על לוקאסן. גול שני, יאללה. גול שני. גול שני. אתגר אותך לעשות אותו פרק רציני, זה קשה. אמרנו מקודם בילדאפ של הפועל תל אביב. כן. אז זה מצחיק. זה מצחיק. ב-4-4-2, 1-1 מכה בתל אביב. לא טועה, אייבינדר איבד את הכדור הזה? לא זוכר מי. לא רוצה להגיד, עזוב, לא סתם. בוא נשחיל את אייבינדר סתם. די אייבינדר. לא משנה. לא משנה. לא משנה. רופניק איבד שם את הכדור. מי שהרוויח את זה זה גבי. נכון. שוב דחף לעומק על הליבר, ממש. הוא רואה שם את זהבי ואת טורג'מן, נתן את זה לעומק, לא על הגוף של זהבי. נתן את זה מיד, הוא יצר בחצי דפינת קדימה, נתן את זה לעומק, הפועל תל אביב, שלישיית הגנה שלהם, עוד מצליחה להגיע לכדור, החזירו את זה לזהבי לרגל, מנסה בעצמו, הגיע לטורג'מן בריבאונד, שוב, מול שער, אפשר לומר, ריק. כן. קל, 2-0. ואז קורה את החזרה, דיברנו על החזרה, קח אותי לחצי השני,
אמרנו, הפועל שינתה ל-5-4-1, המשחק היה כזה יותר מאוזן, הפועל לא באמת סיכנה אותך, זה היה מעברים כאלה פרווה, חלביים, ואז אנחנו מגיעים לפנדל. אה, לא, רגע, היית 3-2 של זהבי. רגע, שכחת. איך שכחת? הסירה הכי גדולה במשחק. איך זה קרה גם? איך זה קרה? עוד, בילדאפ של הפועל תל אביב. כל הגולים, כל הגולים, אגב, בחיית בלם, כל הגולים זה בלוריאן. אתם לא ראיתם עדיין את הקציר. לא, לא, גם. לא, לא, לא. בלוריאן ופסי, שניהם בלוב. פסי... פסי גם לקח גול מטורף מזהבי שם, דקה 90. בסדר. כן. זה מה הדבר שהכי שחשוב. זה מה הדבר שהכי שנוא על אבא שלי וגם על אחד מהשנואים. עליי ועל אבא שלי זה הכי שנוא. זכרון לברכה, ששחקן הגנה, במקום לרוץ לשחקן, רץ לקו. לקו של השאר. הוא היה יכול, כאילו, להשתגע מזה, כי הרי האידיאל, עזוב שפה הוא לקח, כאילו פגע בו הכדור, כאילו ירו בו, ואתה יודע. כן. אבל כל העניין זה סגור את השחקן, אתה לא צריך לעמוד על השאר, אתה לא שוער. סגור, סגור לו את הזווית. אז הוא רץ לאחור, פגע בו במקרה, מצב אחר, אתה יודע, זה פנימה. אומר, הוא סתם רץ אחורה. הוא רץ אחורה, הוא לא ניסה אפילו להציל, הוא סתם רץ. פגע בו הכדור. רצה לקחת מהממייה של השואר. צריך שיהיה לך מזל של החיים שהכדור יפגע לך בראש או בגוף. והיה שם המון מזל במקרה הזה, אבל בשער השלישי, ב3-2 של מכבי תל אביב, אז שוב, 1-1, הם נסים להניע ב4-4-2, הרווחת את זה שוב, גבי, עם נגיעה נדירה. נתן את זה בין הבלמים, זהבי, למשקוף פנימה, תנועה טובה לעומק. קל, באמת, שערים קלים. סיומת קטלנית. וזה, ודרך אגב, זה... השערים שלך, איך, ממה הם נבוא? נו. שני שערים הרי, מלחץ, קבוצה שמנסה להניע בכוח, שבחיסרו מספרי באמצע, שני מעברים טובים, עוד אחד, פנדל, ו... שלושה גולים במעבר ופנדל. הגול הרביעי פנדל. שלושה גולים ממעברים ופנדל. שלושה מעברים ופנדל. הגול הראשון זה לא מעבר. בטח שכן. לא, האמת, בילדאפ יפה. איזה בילדאפ. הגול הראשון זה יכול להיות אישית נטו דרך האמצע. שמע, כמה גבי טוב בלהזיז את המשחק קדימה, לדחוף קדימה. הגול הראשון זה קודם כל אבל דוד זאדה. נתן את זה בחור יפה. ורן זאבי מחצית הפנית, קידם את זה לקניקובסקי, אז אמרנו, הגול הראשון זה נטו, יכול להיות אישית. כמו הגול, דרך אגב, זה מאוד דומה לגול השני נגד ריינה. נכון. שזה גם דוד זאדה. בדיוק. אז אותו דבר. ו... שני מעברים ופנדל. פנדל מקרן. כן. הגול של זהבי מאוד חשוב. במדעים של הכדורגל. נגד רוב הקבוצות בליגה, אתה תצטרך להיות יותר טוב עם הכדור, בהנעת כדור, כי הכדור יהיה יותר אצלך, אתה תצטרך לרווח אותו יותר, את המשחק, ואתה תצטרך עוד יכולות אישית מהקווים, ואתה יודע, הזכרת מקודם את קיקו, לדעתי מכבי יכולה להפסיד אותו במערך הזה. ב-5-3-2, אין ספק. חד משמעי. אני רוצה להסביר לך שנייה, הגול של זהבי, קודם כל הוא חשוב מאוד בגלל הדקה. למה? אם אתה לא שם שם ונגמר 2-2, ומחצית שאתה הולכים לשחק 5-2-2-1 קובייה, כמו שמסי עשה, יש מצב, אני לא מנצח את המשחק, גמר טקו. יש מצב, אני עושה, או אולי אפילו מפסיד את המשחק. הגול, הקריטי, דבר שני, אירן היה כבר, דה, הוא היה בקריז. אחי, אשתו בכתה ביציע בגול, אתם לא ראיתם, ראיתי בטלוויזיה. בכתה, באמת, רואים אותה בוכה ב-3-2. בוכה, הם היו בלחץ מטורף שלא עושים גול. אז רק אומר כמה אתה לא מבין איך הגול הזה חשוב. אתה לא מבין כמה זה חשוב. הוא הולך לשים להיכנס עכשיו לעוד רצף. זה מפתיע אותי, אתה יודע? מפתיע אותי שרן זהבי לוקח כל כך קשה בצורת כזאת. אתה מסתלבט? לא. אתה רציני. מה, אתה גזור, אחי? זה כמו שאתה רואה את הילדים שלך בשבילו לראות לשים גול. משחק אחד הוא לא כובש. לא, זה מפתיע אותי שזה עד כדי כך משפיע עליו. גם בגיל הזה, אחרי כל מה שהוא ראה, כל הגולים שהוא עשה. הוא האמין לאלון מזרחי. לא ראית בחילוף. לא ראית בחילוף. כשהוא החליף אותו. נכון. הרי שהוא שם לב, שעומד שחקן שהולך להחליף אותו, לא ראית איך הוא יגיב לרובי קיל? כן, ראיתי. שמת לב לזה? ראיתי, הוא רצה לתת עוד אחד. טוב מאוד. ישים אחד ביום ראשון. הוא רק רוצה לשחק, והוא רק רוצה לתת עוד גולים. אז איך אמור לפרוש בסוף העונה אם הוא רק רוצה לשחק, תגיד לי. אולי הוא לא יפרוש. הוא לא יפרוש. אז מה הוא עושה? למה הוא עושה? אני אומר לך, הוא האמין. למה הוא עושה סרט? הוא האמין שאלון מזרחי... למה לא מזרחי? למה הוא עושה סרט על עצמו? אתם יודעים... רעב לכבוש. יש, הוא אוהב לחיבושים. יש, בכל משחק של מכבי תל אביב, כולל גישה לחדר הלבשת חוב, זה קודש הקודשים של מועדון, וגולדה רישר את זה, קודש הקודשים. יש בכל משחק, צוות צילום שמלווה את ערן זהבי. אחרי המשחק מול חיפה שהוא התעמת עם האוהד, נכנסה מצלמה את החדר הלבשה, יש אותו מה קרה שם באימות. אתה לא עושה את זה אם אתה נשאר לעוד עונה. זה סרט סוף קריירה. מי אמר? רוצה להגיד לי שהטוויסט בסוף העונה זה שאומר להם, יאללה, אתם באים איתי לעוד עונה? הטוויסט זה שהוא מעלה אותך ליורו, זה הטוויסט. שהוא אמר שאחרי זה הוא פורש. אז הוא פורש. אם הוא לא מעלה אותך ליורו, אני אומר הוא לא פורש. לא חושב שהוא סתר. יעשה שנה בצ'מפיון. לא יודע, הקטע הזה של הסרט גורם לי לחשוב שזה עונה אחרונה. אני חייב להגיד לך. מה, אתה מצלם סרט של שתי עונות? אתה מצלם סרט... כמו סנדרלן תילי די, יש לך שתי עונות. אתה מצלם סרט כי יש מי שיראה את הסרט. זה שיראו את הסרט זה בטוח, אבל יש הבדל בין להפיק סרט של עונה אחת לבין סרט של שתיים. כי אתה יכול להפיק סרט... ויש מי שיראה את הסרט.
זה הסיפור קודם כל. העיתוי, אני לא חושב שהוא היה נכנס לזה, רן, בגלל שהוא כזה מקצוען, הוא לא היה נכנס לזה אם הוא לא היה יודע שום ספק. אבל יש ספק, אולי יש ספק. אולי יש ספק, אולי יש ספק. לא משנה, אחי, בכל מקרה, הבן אדם רעב לתת גול, הוא היה רעב, הוא היה גמור, הוא גם היה כל כך נוראי במשחקים האחרונים, הוא היה בכוח, גם היום, הגול הראשון, השני של דור תורג'מן, חייב למסור רן. הגול הזה שחרר אצלו משהו, ואתם תראו שהוא יהיה עכשיו טוב. זה סופר חשוב. יפה. האמת שהיה פה הרבה שאלות שנשאלו על המערך ועל זה, ובשרשור הזה שפתחתי, ודי ענינו על כל הדברים האלה. השאלה אולי הכי מרכזית שחזרה, זה אם מכבי צריכה להמשיך ב-5-3-2. שעל זה לא ענינו. אם זה מה שיגרום למגנים להגיע גבוה לקו הרוחב, אם זאת האפשרות היחידה, אז הייתי אומר לך היום, שכן. היום, עד שמילסון חוזר. הייתי אומר לך שכן, אבל זה לא. זה לא, זה לא האפשרות היחידה. אתה יכול לסגר גם עם קיקו וגם עם רביבו בקו שמאל. אתה יכול. אתה יכול לסגר בקו... היום בתשובה שלו על קיקו, שאלו אותו על קיקו. שאלו אותו על הזרים שלא משחקים. אז הוא אמר שהוא לא יכל לשים את קיקו היום, כי מה, לשים אותו 10? הוא לא רצה לשים אותו 10. עוד שיכול להיות 10. הוא כאילו אומר בעצם, אני יודע שהוא צריך להיות בקו. זה מה שהוא אומר. הוא אומר, אני יודע שהוא צריך להיות בקו, אבל הוא לא עושה את זה. הוא כאילו אומר לך, הוא קו. אבל פעם הוא אמר לך הפוך. זה מאוד מוזר. הוא לא סגור על עצמו. משהו לא... לא סגור. ולכן אני חושב שהוא כן ימשיך ב-5-3-2. הוא ימשיך כי הוא ניצח ככה, אבל עוד פעם, אתה קיבלת, אני שוב חוזר, ואני, אתה יודע, אתה קיבלת פה יריבה שנתנה לך לעשות ככל העולה... יריבה בהזמנה. ממש. בלתי נגמר. אמרתי את זה בתחילת הזה. ממש, בהזמנה. מה עם זה שאין לך זרים משפיעים בכלל? מילסון לא פה עכשיו, חבל. מוזכרה לא בשער. יש לך. קיקו לא משחק. יש לך זר. יש לך לוקאסן. רק לוקאסן. יפה. וסבורית, שאם הוא לא יעזרח אותו, סבורית חוץ מרד הפריצה, זה הסבור שאני הכי אהבתי. להבנתי, סבורית זה רחוק מזרוח. אז הוא לא יישאר. הוא לא נשאר בסוף העונה הזאת. זה מה שאני מבין כרגע. הוא לא טוב. הוא לא טוב, הוא לא בעונה טובה. הוא לא בעונה טובה. גם היום הוא לא היה טוב. הוא לא בעונה טובה, לא רק היום. הוא לא בעונה טובה סבורית. ואני חושב שמכבי תל אביב יכולה להביא שחקנים יותר טובים בעמדות האלה. עכשיו לא, כי אתה בתקופה רעה, אבל של מלחמה. אבל בפוטנציאל אתה יכול להביא יותר טובים. יש פה שאלה, עדן קרצב, כן, לא, למה לא? אני תכף אענה לך גם על זה, אבל יתרונות וחסרונות, לעומת הקשרים הנוספים. אני אענה קודם, אפשר? בוודאי. התשובה היא כן. התשובה היא כן. אתה לפני שנתיים שילמת כסף ונתניה, נתת אוטובוס שיקבל את קניקובסקי, שנתיים אחרי זה אני מקבל אותו יותר טוב משהו שעזב את מכבי ובחינם. אז קודם כל התשובה היא כן. דבר שני, אין לי שש נוסף בסגל, שיכול להזיז כדור קדימה, לדחוף קדימה, כי דן לא טוב בזה, הוא כבר לא במכבי, והוא יכול. שלישית, אם הוא היה בחיפה, במקום במכבי, זה פחד אלוהים, לדעתי. פחד אלוהים הוא היה בחיפה. אז טוב שהוא אצלנו. עכשיו את הטיעון הכי משכנע. מה? שהוא שחקן. שחקן? הוא שחקן, אני מחזיק ממנו מאוד, אני זוכר את הוויכוח שלכם. אני מחזיק ממנו מאוד, יש לו סמלית אדירה, והוא יודע לשמור על האמצע, צריך כן לכוון אותו, צריך, זה לא שעכשיו הוא 100%, אבל גם במכבי תל אביב היום יש הרבה מאוד שחקנים שצריך לכוון אותם. מסדר לו ברגים בראש, מה שנקרא. נכון, אבל שוב, גם הממדים שלו, הנוכחות שלו באמצע, האופציה שלו, אתה יודע, להיות במרכז השדה במקום יוריס, וגם הוא חוסר 50-50, אבל בעיניי הוא צריך להיות 6, הוא שחקן נהדר. אני, אין ספק בכלל אם להביא אותו או לא. להביא אחד כזה בחינם, קל הייתי מביא אותו. אני חושב שאני, לפי ההבנתי, זה מאוד קרוב לי. אני חושב ש... מאוד קרוב לי סגר. אבל אתה לא מחזיק ממנו? מעדן? כן. לא. לא. אני לא מחזיק מעדן. אני חושב שהרגליים והראש לא עובדים באותו קצב, וזה בעיה לשחקן כדורגל. אבל שוב, אם יסדרו לו את הסיפור הזה, וידעו לכוון אותו נכון, אז אתה יודע, יכול להיות שאנחנו נופתע כמו שהופתענו מיוריס. אני חושב שהוא שחקן שיכול לשים גול מרחוק. יש לו בעיטה טובה ויש לו מסירה טובה, כן. אבל גם יש לו צהוב מיותר כל משחק, ואדום מיותר בכל שלושה משחקים. זה בעיה בקבוצה ש... יש לך סגל מספיק טוב, יש לך קישור מספיק טוב, אם הוא עושה טעות, שבצד. הוא אמור מלכתחילה להגיע לצד הרי. אבל עוד פעם אני אומר. לא ירכב כשיוריס. אבל אם הוא יבין שאין דרך אחרת, זה היה פה עניין מקצועי גם. אני חושב שזה פתרון לחצי עונה, ולא דומקר בקיץ. זה השאלה להרחתי. למה? אם עכשיו, אם יש פה, שוב, בעיני הוא שחקן מצוין, גם אמרתי את זה, גם מבחינת הנוכחות, המשחק ראש, הגובה, הכל, כל הממדים שלו, הביטה, הטכניקה, הפס, הכל. זה שחקן שהוא באמת אין לך קשר אחורי כזה, אוקיי? אין לך מישהו כזה, והוא יוסיף לך משהו גם אחר, וגם אם הוא שחקן שיעלה מהספסל לו, ברוטציה, זה כוח. אחלה שחקן, וכמו שהוא אמר מקודם, יונתן, שעדיף לך שהוא לא יהיה אצל היריבות שלך. בטח. לא, זה ברור, אבל אני... בטח. להבנתי חיפה לא שם בסיפור שלך. אני שבנתי אחרת, אבל זה לא משנה. לא משנה, אם זה מכאן או מכאן, זה לא משנה. שכח שמנואל כפומנה המכונה שואו, אתה מכיר את התיאוריה שלי לגביו? למה הוא פלופ? נו.
כי סבא שלו קרא לו שור. מה הכוונה? אומרים לך, מגיע לך שור. מה אתה חושב, אתה תקבל? פדלדות, רבונות, איזה. בסוף, הוא נגר. אם היה קוראים לו מנואל קפומן החרוץ, המכונה החרוץ, הוא היה נחשב בינגו. בינגו, אבל בגלל שהוא שור, אז שור באנגולה לא יחזור. אומר זה בסטלבט בעצם השור. מה? זה סטלבט. רגע, אנחנו יושבים פה מקליטים פרק על זה. את הפצצה הכי גדולה, את טילפו גידי ליפקין בכיסא שלך לפני שעה. בבקשה. לפודקאסט מכבי חיפה. והנה גידי ליפקין פה איתנו. בפודקאסט מכבי יונדה חיפה. הפצצה של גידי ליפקין בפרק של מכבי חיפה זה ששרי עוזב בסוף החלון הזה. מה שם להגיד על זה? שזה משנה את כל העונה. כל העונה. לשתי הקבוצות. זה משפיע גם על מכבי תל אביב. זה משפיע גם על מכבי תל אביב, כי זה... הוא השחקן הכי... זה ייתן למכתיב להרגיש עכשיו עוד יותר שחיפה כאילו... אתה יודע, רק לבוא להפיל אותה, מה שנקרא. אין שחקן שובר שוויון בליגה בשנים האחרונות יותר משרי. הוא כבר לא יש, הוא כבר לא בליגה פשוט, אצילי. לא, היה לך אצילי. לא, לא, בעיניי שרי זה השובר שוויון, באמת, בשנים האחרונות. בטח בפלי אוף, הוא תמיד מופיע. הוא שם מספרים של אצילי והכל, אבל שרי כעשר, בשבילו אתה בא לראות משחק. נכון, שחקן מדהים. אני רוצה... גם אישיות קפטן הקבוצה. אני רוצה להשאיר טעם לעוד, שתבוא שוב. אז אנחנו נראה לי נסיים את הפרק ליום. טוב, סבבה. מאוחרת. ואנחנו נעשה את זה שוב, יונתן. רגע, אין את השחקן המצטיין? פרה, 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 פרה. שאלות. אמרנו גבי. רגע, שאלות, משהו זה. היה שאלות, עכשיו עשינו. שאלו באיזה שמפו אתה חופף, נגיד. נכון. שאלו את זה, אחי. שאלו. היה לך עוד איזה שאלה מצחיקה. הייתה מישהי שאלה למה אתה כזה יפה. זה ההורים שלי. יפה. אבל באיזה שמפון? שמפון? אדן שולדר? שמפון בן שמפון. אדן שולדר זה בלתי מלוטש? אדן שולדר. באמת אדן שולדר? איך ידעתי? מה, אתה סובל מקסקסים? לא, הוא לא סובל מקסקסים. אה, כדי שלא יהיה. בדיוק. למה הכי אהבתי? שינו. נו. את הקרמה מנטול, לא קרמה, סליחה. את ה... רגע. אני יודע. קרם קוראים לזה. לא. הכחול הזה. אדן שולדר זה מנטול? לא, הכחול שרונלדו היה מפרסם אותו. קרמה. לא, רונלדו היה עושה. זה קרמה. לא, ניביה. ניביה? זה לא... לא. זה קרמה. תים אותי, קרמה. לא. פינוק. על מה אתה מדבר? פינוק. על מה אני מדבר? זה 2-in-1 באותו אחד. זה שני... 2-in-1 באותו אחד. לא. אולי דוק... איפה אופק יביא לנו את זה? אופק, כן. עכשיו אופק מוציא את הזה, 1.65 מטר. אין לו פינוק. עובד לך סתם תשובות. לא קשור בכלל על זה. עובד לך על גבי מלפני שלושה פרקים. אתה משתמש גם במייצב? לא, ממש. לא נותן בקונדישנר. אז בוא אני אגיד לך משהו. מה שואלים? וואו, זה סלוט הטיפוח של אורן קדוש. זה אני, אני. זה הקטע שהכל צריך להיות פשוט ולא להתעסק יותר מדי. כן. באמת, לא להתעסק יותר מדי. הכל צריך להיות פשוטין. לא קרממן. לא קרממן. אני אתן לך תרף את השם. זה קרממן, רולה. לא קרממן. אגב, הפרק הזה בחסות. לא בחסות קרממן. אם אתם רוצים, תתקשרו, אני בינתיים אשאל את גלי את השאלה הזאת. גלי, ערה בשעה כזאת? יכול להיות, אני יודע, אבל בקשר לשיער, כאילו... איך רציתם לסיים את הפרק לפני 5 דקות? רק אני צריך לדבר על הלוק של אורן. בקשר לשיער... אני לא שם כלום חוץ מנגיעה של קאון, יש לקאון כזה, יש איזה משחה כזאת, נגיעה כזאת. איזה שער יש לי? אתה לא קאון, אולי אם היית שם קאון. אני צריך לתרום מהזקן להשתיל בראש, אתה מדבר איתי. יונתן, אתה לא רלוונטי, אתה שם בזקן. אני גם נותן בעדן שולדר, זכי. אני לא שם בזקן. מנטול הבלתי נגמר. אז כן, בעדן שולדר זה מנטול, אבל יש משהו אחר, אני שכחתי את השם שלו. בקיצור, אחרי המקלחת, גם כשהשיער כבר רטוב, כאילו, אתה יודע, עוד לא יבש, נגיעה קלה, ממש נגיעה, ככה, בשיער מעביר מברשת, זהו, נגמר. לא שם כלום, כאילו, לא מתעסק בכלום. מדהים. ככה. תנסה, אני אשלח לך אחרי. יפה. למה אני אשלח לך תמונה של זה? תנסה אחרי זה, תגיד לי. יאללה, נו. התחלנו פה ידידות מופלאה לגבי טיפוח שיער. הוא גם שאל למה... בפרק הבא נדבר על הרגלי הסיבון שלנו. איך מסתבנים? הרגלי הסיבון, יפה. ליפה. אתה משתמש בליפה? בליפה? אני חושב שאת זה נשמור לפרק. זה רבות לא טובים. ליפה, מה חובה? מה, אם לא אתה מלוכלך עדיין? מה עם המדיטציה בבריכה? מדיטציה חובה. מדיטציה חובה. עכשיו אין בריכה, אבל. מה אתה עושה עכשיו שאין בריכה? מדיטציה בבקלחת? בחדר. בחדר. כן, אתה עושה מדיטציה לפני השנה? לא לפני השנה. בבוקר. בבוקר אתה עושה? כן. לפעמים יש לי זמן עוד פעם ביום, אז כן. וואי, איך אני מקנה באנשים כמוך? אני קם ישר לנוטיפיקציות בפרצוף. בום. אתה מבין? סובל מזה, אחי. אורן הוא לא כזה. אורן הוא אלה שמתקשרים. הוא מחייג, הוא אין לו וואטסאפ כאילו. לא, קודם כל הוא לא יכול, כי יש לו רשעים מלפפונים על העיניים.
מה תיכאר? אין השקעות, אין. מלפפונים. לא צריך להשקיע יותר מדי, אני אומר לך בכלי. אורן הוא לא מהדור שלנו, הוא כאילו בדור שלי ושלך כל השנה הבדל, כן? הוא שנתיים מעליי, מה? לא, כן, שנתיים מעליי. אבל הוא לא, הוא לא, אין לו את זה. עוד סקול כאילו? כן. אין לו את זה. אין לך יותר עתיק, זה רק נראה לך. רק נראה לך. אין לו את זה, הוא איש של מי שמתקשר, הוא מחייג, יש לו בבית טלפון חוגה. מטלפן, מטלפן, מטלפן. מטלפן, יש לו טלפון חוגה בבית עם חוט. וואו, באמת? אני אוהב את זה. בטח, יאללה. תן לו, כן. טוב, אני שם את האנדר סיום, אז אין לכם חברות. שאלה למה לא באתי משקפיים פעם קודמת. כן, תענה על זה ונסיים את הפרק. שכחתי. יפה, תודה רבה. אני אורן קדוש, עם סודות הטיפוח והאופטיקה של ישראל. נמרוד יהיה כיף מאוד. נהננו. כיף. ואתה מזמין אותך שוב. יאללה, מעולה. יאללה. נפגש בפרק אחרי הפועל פתח תקווה. ועד אז... למה קצינתי הזמני? מה נהדר? יאללה, יתראות.